זמן להתאפס על עצמי. איך אני שונאת לבכות כשיש על האיפור? סיימתי להתאפר, ואז קרה איזה משהו בעבודה שפשוט תסכל אותי ברמות ויחזב אותי. ופשוט כאילו התחלתי לבכות, ואני כזה, לא, מיכל, אל תבכי, יש עלייך איפור. אז עכשיו פשוט ניקיתי את כל הבלגן שעשיתי בפנים. וואי, זה ישמע דבילי ברמות. הסתכלתי במראה. אני בדיוק עכשיו לובשת את המרט שלי, שרשום עליו, הרגע, זה בכתב מראה. אל תשכחו לחייך, אבל אם אתם רוצים לרכוש אותו, אז קישור בתיבת מידע למטה. אבל באמת, באמת, זה פשוט העלה לי חיוך. כאילו, הייתי צריכה איזה משהו, איזה רמז, איזה סימן שיגיד לי, מיכל, תתאפסי על עצמך, את לא הולכת עכשיו להיכנס לבאסה ולבכות, כאילו סבבה, בכית כבר מספיק, וגם אתמול האמת שבכיתי לא מעט, לא משנה, זה דברים שקשורים לעבודה. ועוד משהו שעזר לי להעלות את המצב רוח, זה שירים של BTS. Smooth like butter, like criminal undercover. קיצר, כן. באמת תמיד חשוב לי להראות לכם גם את הרגעים הטובים בחיים שלי וגם את הרגעים הגרועים. ואני לא אשקר לכם, לאחרונה עוברת עליי תקופה חצי גרועה וחצי טובה. בגלל שתמיד חשוב לי גם בתקופה הכי גרועה בחיים שלי להסתכל גם על הדברים הטובים בחיים. אז כאילו אני אומרת שהיא חצי טובה, אבל הרוב גרוע. אבל לא נורא, יהיה בסדר. אני אופטימית. אני פשוט משתדלת כל הזמן להזכיר לעצמי את הטוב ובמה שזכיתי בחיים. אין לי מה להתלונן, באמת. Fake it till you make it, מיכל. סתם לא. אני באמת לא רוצה לזייף לכם חיוך, כאילו, כשאני עצובה, אני עצובה, כשאני שמחה, אני שמחה. ווואלה, עכשיו נתתי לעצמי זמן להתפרק, לא מול המצלמה, ועכשיו אני באנרגיות. להמשיך את היום עם התחלה חדשה. אז לחיים. עוד משהו שהעלה לי את המצב רוח, זה שהגיע אליי משלוח באמת מרגש מיוטיוב ישראל. מעולה, יש לי כבר תיק כזה, אני משתמשת בו לקניות בסופר. באמת ממליצה לכם להשתמש בסקיות רב פעמיות ולא בסקיות חד פעמיות, כי זה פשוט הרבה יותר עוזר לסביבה. אז בשנת 2016-2017 אז עשיתי קורס ביוטיוב שנקרא חממה, כן, כמו הסדרת נוער. זה היה עוד כשהיה לי איזה 40 אלף רשומים, וזה היה עם עוד כמה יוטיוברים שהיום הם כאילו ענקים, והם בעצם לימדו אותנו כל מיני דברים על יוטיוב, נתנו לנו ידע וכלים על איך להשתפר במה שאנחנו עושים ובאמת להיות יוטיוברים יותר טובים, וגם הטיסו אותנו ללונדון, אם אתם זוכרים, זאת הפעם הראשונה שטסתי לשם. אני אשים לכם את הפלייליסט של הוולוגים שלי משם, אני נראית שם אחרת לגמרי. היינו ביוטיוב ספייס בלונדון וזה היה מטורף, ואני הייתי בלם שכאילו אשכרה גוגל יוטיוב הטיסו אותי, זה כזה מה? זה באמת בין הצעדים הענקיים הראשונים שעשיתי בקריירה שלי. אז מאז הם עשו מלא קורסים לכל מיני יוטיוברים, גם קטנים וגם גדולים וגם בנות וגם בנים, ועכשיו יוצא קורס מיוחד שהוא רק לבנות שמעל נראה לי 100 אלף רשומים. אני כן מרגישה שאני יודעת כמעט הכל ביוטיוב, אבל תמיד אפשר ללמוד דברים חדשים, הידע לעולם לא נגמר. אז ביום רביעי הזה הולכת להיות לנו הפגישה הראשונה, ככה כל שבוע יהיה לנו פגישה, זה יהיה בזום. אז בזמנו עשיתי את זה פיזית, אבל אתם יודעים, קורונה, אבל לא נורא. ואני ממש מחכה לזה, ככה לראות מי הולכת להיות. תמיד לפני איזה מפגש של יוטיוב הם מביאים מתנה. יואו, יש לי כזה בול. וואי, אולי אני אתן את זה למישהו מהמשפחה שלי. זה הולך להיות רק בנות, כאילו זה ממש כזה העצמה נשית. וקצת לפרגן ליוטיובריות, כי כמעט ואין לאחרונה, כאילו. שמתי לב שרוב היוצרים ביוטיוב הם בנים, וחסר בנות, אז בנות, יאללה, כאילו בוא ננצח. סתם לא, זה לא תחרות, אבל עדיין, בא לי שיהיה רוב בנות. כמו שפעם היו מלא יוטיובריות, אז קוראים לה קורס She Made It, ובוא נראה מה שמו כאן. זה הלוז שלנו, ויש כאן מחברת כזאת של טבלת הפקה, בעצם כשרוצים להרים סרטון. יש כאן הוגיגות.
עוגיות חמה עם ממרח תות נראה לי. אגב, מרים הולכת להיות המרצה שלנו, שזה ממש מגניב, כי הקורס שעשיתי פעם, החממה, אז היא הייתה ביחד איתי תלמידה, והיום היא כאילו המורה. זה שימושי, יש כאן גרביים של יוטיוב, וחמוד זה do not disturb, כאילו אל תפריעו, ועל השנייה I'm watching YouTube, כאילו אני צופה ביוטיוב, גלויה שרשום עליה I am remarkable. אני והמבטא הגרוע שלי באנגלית because, ואז אני צריכה לרשום ננני ננננה. יש כאן גם מדבקה של זה, יש כאן גם יומן של זה שזה רשום עליו, איזה חמוד. ויש כאן את זאת היא המחברת שלי לקורס, האמת שהיא מהממת, או שזאת היא המחברת שלי. לניקיטה גם יש כזאת, הוא גם היה פעם בקורס של יוטיוב. אני אוהבת שתמיד במחברות שלהם יש מיתוג של יוטיוב, וזה בא גם עם עט של יוטיוב. הדבר שהכי נראה מעניין, מה זה? זה כזה מקל סלפי שאפשר להחזיק את הפלאפון מרחוק ולצלם. יש לזה גם מטען, יש כאן קבל, יש כאן גם כזה שלט קטן שאני יכולה לשלוט על זה. אני פשוט צריכה למשוך, וואו, אפשר להזיז את זה. אני אגיד לכם את האמת, אני לא משתמשת בדברים האלה. אני חושבת שניקיטה התלהב מזה, למרות שניקיטה לא אוהב לצלם את עצמו. אני אתן את זה למישהו. קיצור, יוטיוב החמודים, תודה רבה. I love you guys. השעה כבר 2:39 ואני שוב בדאון ואין לי כוח לכלום. סתם התאפרתי היום, סתם. אני בכוונה מורידה את האיפור כי אין לי כוח לזכות, אבל אני יודעת שאני אבכה שוב. אני מה זה לא בן אדם שמתלונן, במיוחד לא על עבודה, אבל באמת שאני מרגישה כל כך אפסית. אני פשוט מרגישה שאני לא טובה ושאני לא אצליח להגשים את עצמי. כאילו לא משנה כמה אני מנסה, כלום לא מצליח לי. אני גם שונאת לבכות מול המצלמה כי אני לא רוצה להיראות בכיינית, אבל כאילו לא בא לי לזייף לכם משהו לא נכון. כי מצד אחד אני כן בן אדם שמח וכן כאילו טוב לי הרבה, אבל התקופה האחרונה קצת קשה לי מבחינת עבודה. לא קשה לי ביוטיוב, לא קשה לי ברשתות או משהו כזה. קרה איזה משהו שעוצר אותי מלהגשים את החלום שלי. אני מרגישה כאילו שאני תקועה במקום וכאילו אני לא מבינה מה חסר בי, אני לא מבינה מה לא טוב בי. אני שונאת להרגיש ככה. כאילו, אני לא הרגשתי ככה כל כך הרבה זמן. כשהייתי ילדה אז הייתי מרגישה ככה, כאילו בבית ספר, אבל עבר מלא זמן מאז. או בצבא, אני לא זוכרת. לא, בעצם פעם אחרונה שהרגשתי ככה היה באוניברסיטה, שהרגשתי שאני כישלון. אין לי כוח. אני רוצה שמישהו יאמין בי כמו שאני מאמינה בעצמי. אני מרגישה שאני ממש לבד בזה. אני מרגישה כאילו אף אחד לא מאמין בי, וזה ממש מתסכל. ואני ממשיכה להאמין בעצמי, אבל זה קשה כשאף אחד אחר לא רואה את זה גם. אולי אני כבר יותר מדי זמן בתחום, כאילו 9 שנים זה כאילו די, אני זקנה, אני כאילו אני כבר לא מעניינת אף אחד. הלוואי ויכולתי לשתף אתכם מה זה, אבל כאילו אני קודם רוצה להצליח במה שאני מנסה לעשות ואז אני אשתף אתכם. אני כבר רגילה לעליות והירידות האלה כי אני הרבה זמן בתעשייה הזאת ואני יודעת איך זה עובד ואני יודעת שהיא מסריחה, ואני בוחרת לא להיות מסריחה כמו התעשייה הזאת. כאילו אני בוחרת לא להיות, אתם יודעים, לקקנית וכל מיני כאלה כמו שהרבה אנשים בתעשייה הזאת, ואני באמת בוחרת את החברים שלי בפינצטה והולכת רק עם חברי אמת. על מה אני בוכה בכלל? כאילו אני אומרת לעצמי, יש אנשים שעוברים דברים הרבה יותר קשים מזה, מיכל, כאילו, תתמודדי, זה בקטנה, זה לא, אבל עדיין זה כאילו, אני חייבת לשתף למישהו, כי אם אני לא אשתף אז אני פשוט אתפוצץ. כאילו, אני לא יכולה כל הזמן לשמור בבטן, ואני כן משתפת לחברים ולמשפחה, אבל אני לא מרגישה שבאמת מבינים אותי. תמיד שעובר לי משהו קשה בעבודה אז אני לא בוכה ואני לא מתלוננת, ואני ישר כאילו מראה שאני הכי חזקה ומתאפסת על עצמי, ואני תמיד זאת שמעודדת אנשים אחרים ומרימה אותם, אבל אני צריכה גם שירימו אותי.
פשוט לאחרונה אני מרגישה שאני פשוט לא שווה כלום. כמו אני שם מורידה את האיפור הזה. סתם מיותר שהיום התאפרתי. ואני יודעת שגם מחר אני ארגיש ככה, כי עדיין לא הצלחתי לעשות את מה שאני מנסה לעשות. ואני שונאת להרגיש כישלון. אני שונאת כאילו לראות איך כולם מצליחים וכולם מאושרים, ואני כאילו פשוט מנסה לעלות עוד מדרגה ולא מצליחה. אני יודעת שאני כן טובה, ואני יודעת שאני כישרונית, ואני יודעת שאני יכולה ושאני שווה כמו כולם. אני יודעת מה אני שווה, ואין לי בעיה להגיד אני חתיכת כאילו חיה. אני, זאת אומרת, בקטע טוב, לא עכשיו, לא מפילה אנשים. אני בקטע שאני, אני יודעת שיש לי אתכם, את הקהל שצופה בי, באמת צופים נאמנים וחזקים, ואני יודעת שאני עושה עבודה טובה כאילו ביוטיוב וזה עניינים, אבל אני מרגישה שרק כאילו אתם רואים את זה. ברור שהדרך אל החלום היא קשה והיא מלאת מכשולים, ואף אחד לא מקבל פשוט כאילו מגע של זהב, כך הנה תהיה מה שאתה רוצה להיות. כאילו יש כאלה שכן, כל אחד וזה שלו, יש כאלה שיש להם פרוטקציות, מלקקים על הערף, זה לא מעניין אותי, אבל בתכלס גם אנשים שיש להם פרוטקציות הם עדיין עובדים קשה, כאילו כל אחד בסוף עובד קשה. ואני ידעתי את זה, כאילו אני ידעתי מההתחלה שנכנסתי לתעשייה הזאת שלא יהיה לי קל, ולא בא לי לקחת הפסקה מהרשת, כי זה לא קשור לרשת, זה לא קשור לתגובות רעות, זה כאילו אני מרגישה שאני כבר מבוגרת, אני כבר בת 27 ועוד לא הגשמתי את החלום שלי, ו... כאילו, טוב, האמת שזה די צעיר, אבל עדיין אני פוחדת שבסוף אני אגיע לגיל ממש מבוגר ואני אגיד יואו, לא הצלחתי. איזה בסה לראות אנשים שכן מצליחים להגשים את החלום שלך. ואני שונאת להשוות את עצמי, ואני תמיד מפרגנת כאילו גם אם בן אדם מגשים חלום שאני גם רוצה, אז מן הסתם, כאילו, אז אני תמיד מפרגנת לו ומרימה לו, ובלב אני כזה, יואו, למה אני לא יכולה להיות כזאת? למה אני לא מצליחה? למה אני פשוט, כאילו, אני פשוט מרגישה כישלון. כאילו, אני אפס. אני לא יודעת מה לעשות. כי אני מנסה, אני ממשיכה לנסות. אני לא מפסיקה, אני לא עוצרת, אני כל הזמן בפעולה. זה לא עוזר. מה אני עושה לא נכון? אני באמת שואלת. ממש שונאת לבכות מול המצלמה, כאילו עכשיו שורפות לי העיניים. אני ממש מקווה שעוד שנה אני אסתכל על הוולוג הזה ואני אצחק על זה, ואני כאילו אגיד הא-הא-הא, אחותי, הצלחת בסוף, או כאילו על מה את בוכה, תראי איזה חיים יפים. אבל בסדר, תרשו לי להתפרק. תכתבו שאני בכיינית, לא אכפת לי. באמת שכבר לא אכפת לי מכלום. בא לי להיות טובה מספיק בשביל אנשים אחרים. בא לי ש... כאילו לא רק להוכיח לעצמי שאני טובה. שאנשים אחרים יסתכלו ויגידו, היא טובה. אולי זה הכל בראש שלי. אולי כאילו אני חושבת שאני טובה, אבל אני לא, אבל אני כבר לא רלוונטית, אני כבר לא מעניינת. כאילו, תכלס רלוונטיות אף פעם לא עניינה אותי. זה... סליחה, זה מעניין לי את התחת. מה עוצר אותי? מלא להצליח, מה אני צריכה לעשות מכאן? יש אנשים שאני מרגישה שהכל בא להם באמת יותר בקלות, ויש אנשים שבא להם קשה, שבונים את עצמם שנים, שאני באמת מרגישה שאני מהאנשים האלה שכאילו זה לא בא מהר. ההצלחה שלי באה לאט, כאילו לקח לי הרבה זמן לבנות את עצמי. נוסיף את זה שיוטיוב מת, ואני לא מתכוונת לעזוב את יוטיוב בזמן הקרוב. ועכשיו כאילו מה שפופולרי זה טיק טוק. אולי אני לא מודעת לעצמי, אולי אני לא טובה כמו שאני חושבת שאני, לא יודעת. מה שבטוח, אני לא אוותר, כאילו אני אף פעם לא מוותרת. זהו, פרקתי. אתם יודעים מה משפר לי את המצב רוח? אוכל. כמו שאתם יודעים, אני לא בן אדם של סלטים, אבל יש לי חשק. גם אם אתה מרגיש חרה, זה לא כזה נורא. בסוף אתה תקום על הרגליים ותוכיח לכולם איזה מלך אתה. כפליים. פסי, אני טובה בחרוזים. מכל הבכי הזה כואב לי הראש.
עשיתי סלט עגבניות שרי, שום וחסה, מרענן כזה, מאוד ממליצה. אני אוסיף לימון, כי לימון מוסיף המון. גשם של לימון. חיסלתי ללימון הזה את הצורה. וואי, איזה סלט מושמוש יצא לי, נכון? עשיתי כמות שתספיק גם לניקיטה כשהוא יחזור מהעבודה. לחיים. איך אני אוהבת את השילוב הזה. וואלה, אין לי כוח להמשיך לצלם את הוולוג, אני חייבת להודות. כמו ששמתם לב, אני כזה בדאון. אז בא לי כזה פשוט להיות בצ'יל עם עצמי, לאכול לי סלט. ככה ברגוע לראות נטפליקס, זה הסרט סוף שבוע מסוכן. לא יודעת אם אתם מזהים אותה מאחת שיודעת, לייטון מיסטר. זאתי ששיחקה את בלר, ממש אהבתי אותה. בתאבון לי, ולמרות הכל, אל תשכחו לחיי חברים. זהו, שיהיה לכם יום נפלא. ביוש, ניפגש בשמחות.